Also ein Problem. Ich habe schon אני אפילו על שיטות אלמנטריות בלבד. הכותרת של ההרצאה זה Stirling Numbers, Touchard Polynomials, Dubinsky's Formula, and Random Set Partitions. אני מקווה שנגיע ל-Random Set Partitions. החומר כאן זה לא חומר שאתם תראו בקורס ראשון בקומבינטוריקה או בהסתברות. אז בואו נתחיל. אז אולי אני כבר אמחק את הכותרת שיהיה לי יותר מקום. מה אחר כך זה לא יודע מה, אולי כדאי לקפוץ בחדר, אתה לא נכון. אוקיי, אז הסימון שלנו זה סימון מקובל בקומבינטוריקה, אין ב... הסוגריים הרובעים זה המספרים הטבעיים ב-1, 2, עד n. Sn מסמן לי, S גדול תת n, התמורות של n, פרמוטציות, התמורות של n. אני כותב מספיק גדול למי שיושב בבית? כן. כן, אוקיי. זה כבר מטושטש, אז אם אפשר קצת יותר גדול, סליחה. קצת יותר גדול, אוקיי. פשוט אין לי הרבה לוח, אז זה איזה trade-off כזה. אז כידוע, מספר התמורות של 1 עד n זה n עצרת. בוא ניקח דוגמה, ב-S6, אנחנו רגילים להשתמש בלנקוט בסימון סיגמה קטן עבור תמורה, פרמוטציה, אז במה שנקרא two-line notation, אז יש לי את התמורה הזאת, 6, 1, 5, 3, זה נקרא two-line notation. אחד עובר לשתיים, שתיים לארבע, שלוש לשש וכולי. אוקיי. ואני יכול, כמו שכל מי שלקח קורס בתורת החבורות או תורת הקבוצות, יודע שאפשר לפרק תמורה למעגלים זרים. אז איך זה הולך? אחד הולך לשתיים, שתיים הולך לארבע, ארבע חוזר לאחד, ואני רושם בסוגריים אחד, שתיים, ארבע. אחד הולך לארבע, שתיים, שתיים הולך לארבע, ארבע חוזר הולך בחזרה לאחד. ושלוש הולך לשש, שש לשלוש, וחמש לחמש. אז זה הפירוק של התמורה הזאת למעגלים. זרים, יש שלושה מעגלים זרים כאן. בואו ניקח עוד דוגמה. הפעם ניקח 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 6, 5, 1, 2, וכאן המעגלים 1 ל-3, 3 ל-6, 6 ל-2, 2 ל-4, 4 ל-5, 5 ל-1. יש רק מעגל אחד שאני יכול לכתוב 1, 3, 6, 2, 4, 5, ואני גם יכול לכתוב את זה למשל 6, 2, 4, 5, 1, 3. בסדר? זה לא משנה איפה אני מתחיל. כן, 6 הולך ל-2, 2 הולך ל-4, 4 ל-5 וכולי.
לא משנה איפה אני מתחיל. אז לאור זה, ברור שיש כמה, יש שש עשרת תמורות ויש שש סך הכל. מתוכן כמה תמורות יש שהן בעלות מעגל אחד בלבד. בשביל ש... איך להציג תמורה בעלת תמורה אחת בלבד? פשוט רושמים את ששת המספרים בצורה כלשהי, אבל לא משנה איפה אני מתחיל. אז המספר הראשון, אני לא, זה לא נחשב. אני יכול להתחיל בכל מספר, זה לא קובע כלום, אבל אז בחמשת המיקומים הבאים, אז כל בחירה נותנת לי תמורה אחרת. אז יש חמש עשרת תמורות ב-S6 בעלות מעגל אחד בלבד. וכמובן, יש N מינוס אחד עשרת תמורות ב-SN בעלות מעגל אחד בלבד. אם יש שאלות, גם בבית אפשר לעצור לי. בסדר? אז יש N מינוס אחד תמורות ב-SN שיש להן רק מעגל אחד. בסדר? שאלות? אוקיי. עכשיו, אני חושב שזה מספיק מוכר לכם שאני יכול למחוק את זה. אז אני, זה בסדר למחוק את זה? בבית, כן? אז זה הסימון, ויש N מינוס אחד תמורות ב-Sn בעלות מעגל אחד. אני צריך למחק את הרגעות השנייה שזה לא יעלה. אז אני רוצה פוז לרקורדינג, אני חוזר בעוד דקה. Recording. Okay. עכשיו, מושג חדש. Rising factorials. Rising factorials. מה זה rising factorial? הסימון שלנו זה x עם n עליון אבל בסוגריים, כדי למרות שזה לא חזקה. וההגדרה של הביטוי הזה, x עם n בסוגריים, כן, הנקודתיים שווה, זה ההגדרה, זה x כפול x פלוס 1 וכולי וכולי כפול x פלוס n מינוס 1. אוקיי? אני כותב מספיק גדול, כדאי קצת יותר גדול בבית. יש n גורמים כאן. וואו, רציתי, אוקיי. בואו, אולי, נזיז את זה קצת שמאלה. זה מהסוף גבוה כאן. אז x, n עליון, זה x כפול x ועוד 1, עד x פלוס n מינוס 1. יש n גורמים כאן. אז מבחינת x זה פולינום מסדר n ב-x. אז לכן ניתן להציג את זה כ-a-n-k, x בגובה k, k מ-1 ל-n. כיוון שזה פולינום מסדר n, שמתאפס ב-x שווה ל-0, אז אין איבר מסדר 0. אז נסמן את המקדמים ב-a-n-k, a-n-k, x-k. אני שם נקודתיים שווה, כיוון שזה מגדיר לי את ה-ANK. אני מגדיר את ה-ANK להיות המקדמים המתאימים כדי שהפולינום הזה יהיה שווה לזה. וקוראים לזה Rising Factorial. כן. זה לא פשוט x ועוד n פחות 1 עצרת חלקי x פחות 1 עצרת? לא, x זה אז אחד. x כאן יכול להיות מספר כללי ב-R קודם כל. אוקיי, אז לאו דווקא, x לאו דווקא שלם, בחיוב, לאו דווקא טבעי, אוקיי?
אוקיי, אז ועכשיו הדבר הבא שאני רוצה להגדיר, אני אכתוב את זה באנגלית. Unsigned Stirling numbers of the first kind. Misbrei Stirling lo mesumanim miasug harishon. Okay? Nagia lagam mesumanim v'nagia gam lesug hasheni. As unsigned Stirling numbers of the first kind, the Devar Hava, הסימון שלי עבור האובייקט הזה זה SNK, S קטן, בערך מוחלט. בהמשך, כשנדון ב-Stirling numbers of the first kind, כלומר sign, או סתם מספרי Stirling מהסוג הראשון, לא מסומנים, אז הסימון יהיה בלי הערך המוחלט. והקשר בין ה-unsigned לרגיל זה הערך המוחלט. אז ההגדרה של המספר סטרלינג הלא מסומן מהסוג הראשון, NK, זה משהו קומבינטורי. אני מגדיר את זה כמספר התמורות ב-SN בעלות K מעגלים. בדיוק K מעגלים. SNK, ערך מוחלט, שזה מספר סטרלינג הלא מסומן מסוג NK, זה מסמן, זה סופר לי את מספר התמורות ב-SN בעלות בדיוק K מעגלים. אז בואו נראה, אתם יכולים לעזור לי. SNN זה מספר התמורות ב-SN בעלות N מעגלים. בשביל להיות N מעגלים, יש אחד בלבד, זה זהות. הזהות עובר אחד לאחד, שתיים לשתיים. אז הזהות, בזהות אנחנו רואים אחד, שתיים, שלוש, כולם יחידונים ככה. כן. כן, זה ה-identity. אוקיי, אז יש רק תמורה. אה? עם ערך מוחלט או בלי ערך מוחלט? סליחה, תודה רבה. ערך מוחלט, לא עם ערך. אז מספר התמורות ב-SN בעלות מעגל אחד בלבד הוא אחד וזה הזהות. מה לגבי SN אחד? SN1, מספר המעגלים ב-SN בעלות, מספר התמורות ב-SN בעלות, מעגל אחד בלבד, ומה? זה מה שאמרנו קודם. זה מה שאמרנו קודם, שמחרתי, אין מי זה אחד עצרת. אוקיי? ואני טוען שה-SNK, ערך מוחלט, מקיימים באיזה נוסחת נסיגה. הנה הנוסחה. S, קטן, N ועוד אחד, K, שווה ל-N פעמים SNK, פלוס פעם אחד SN, K מינוס אחד. ואני אראה לך עם דוגמה למה זה נכון. זאת נוסחת נסיגה. וזה לא קשה, להוכיח שברגע שיש לי את זה, זה קובע באופן יחיד את ה-SNK. לא ייתכן שתי מערכות שמקיימות, שונות, שמקיימות את כל זה. זה וזה זה נקרא תנאי התחלה, כיוון ש-SNK כמובן K רץ רק בין 1 ל-N. אז כש-K שווה ל-1 זה בקצה 1, וכש-K שווה ל-N זה בקצה השני. אני קובע את הערכים שם, ויש לי את הנסיגה הזאת בשביל להגיע מ-N ל-N פלוס 1. לא קשה להוכיח שמערכת כזאת היא יחידה. אוקיי, בואו ניכנס
סתירה של ההוכחה. בואו ניתן דוגמה קונקרטית, אם אין שווה לשמונה בסתירה. אז אני עובר לכאן, אז עם דוגמה, בשביל לשכנע אתם שזה נכון, אז בואו ניקח אין שווה לשמונה, k שווה לשלוש, אז אין בעוד אחד, זה תשע, אני שואל, איך בונים איזה סיגמה, נקרא לזה סיגמה טאג, ב-S9, בעלת שלושה מעגלים, אני בחרתי ב-K שווה לשלוש, דוגמה שלי כאן, מאיזה סיגמה ב-S8, אני שואל. כלומר, איך אני עובר משמונה לתשע, כן? אני רוצה להגיע לנוסחת נסיכה הזו עבור n שווה לשמונה וk שווה לשלוש. אז איך אני בונה תמורה ב-S9 בעלת שלושה מעגלים מתמורות ב-S8? אז בוא ניקח למשל... שנייה, רק רגע. מה אמרת? אני דוחף את תשע, באחד המעגלים שחוזרים. אז זאת דרך אחת. בואו ניקח למשל לצורך העניין, סתם אני בוחר. הנה מעגל מ-S8 עם שלושה מעגלים, והנה יש לי מעגלה כזאת, תמורה כזאת עם שלושה מעגלים מ-S8, ואני רוצה לבנות ממנה תמורה ב-S9 עם שלושה, אז אני פשוט, אני לוקח את התשע, וכמו אתה אמרת, אני יכול להכניס את זה לפני השתיים, לפני הארבע, לפני השבע, מה לגבי אחרי השבע? זה כמו לפני השתיים, כן? אז לפני כל מספר אחד, וכמה מספרים יש? שמונה. ואז אני אקבל סיגמא טאג ב-S9 בעלת שלושה מעגלים, כיוון שהוספתי את התשע לאחד המעגלים הקיימים. אז זה ש-S9 שלוש שווה ל-S8 שלוש כפול שמונה, כיוון שיש לי שמונה דרכים לבנות משהו ב-S9. זאת דרך אחת. אבל הדרך השנייה, וזה ייתן לי את הביטוי השני כאן, אני יכול להתחיל בתמורה ב-S8 בעלת שני מעגלים. כן, למשל, בואו נעשה סתם, 2, 4, 8, 1, 3. ומה אני עושה? לתשע? עכשיו אני נותן לתשע להיות במעגל משלו. ככה. אז מכל מעגל, ומכל תמורה ב-S8 בעלת שני מעגלים, אני מקבל ב-S9 תמורה בעלת שלושה מעגלים. אז לכן אני מוסיף מספר המעגלים ב-S8 עם שני מעגלים. אז זאת הנוסחה, נוסחת הנסיגה. כאמור היא יחידה. ומה הקטע? הקטע זה, אני אמחק את זה, בסדר? שער בבית? כן. אוקיי. אז יופי. אבל עכשיו מה מתברר? אני ארשום את זה. בואו קל לבדוק ש... בוא ניתן מספור לזה, זה המספור כאן זה 1, המספור כאן של הנוסחת נסיגה זה 2, כל זה, וקל לבדוק שה-ANK גם הם מקיימים
את 2. אפשר לדאוג שה-A-N, K, and K, גם הם מקיימים את המספר נסיגה הזאת. איך עושים את זה? כלומר, במקום להציב בכל מקום שיש SNK, לרשום ANK כאן. אז ANK, A, N פלוס 1, K? מקיים את המוספה הזאת. בדיוק זה, וגם תנאי מתחילה. כלומר, ש-ANK שווה SNK. מה? ש-ANK שווה SNK. כן. אז איך עושים את זה? אני לא עושה בדיוק, אבל ANK, XK, מ-1 ל-N, זה X כפול X פלוס 1 עד X פלוס N מינוס 1, זה ההגדרה של ה-ANK. ואז אני רושם, שלב אחד קדימה, K של 1 ל-N ועוד 1, AN פלוס 1 K, X בגובה K, כן? כשבמקום N יש לי N פלוס 1, אני מנסים N פלוס 1 בכל מקום, אז אני מקבל כאן עם N פלוס 1, וזה שווה לכאן עם N פלוס 1, אז זה X, X פלוס 1 עד X פלוס N מינוס 1 כפול X פלוס N, אבל אני מציב, זה יש לי מ-ANK XK, אז X פלוס N בחוץ כאן, כפול ANK, X בגובה K, K מ-1 ל-N, ואם אתם פשוט כופלים, ומקבלים פולינום בצד ימין, ומשווה אתם מקדמים כאן בצד שמאל, אתם תגלו שה-ANK מקיימים בדיוק את זה. אז לכן, כמו שאתה אומר, ה-ANK וה-SNK מתלכדים, לכן הגענו למסקנה לנוסחה הבאה. לכן, 3 זה שה-rising factorial xn, שזה x כפול x פלוס 1 עד x פלוס n מינוס 1, ניתן להצגה כ-SNK, ערך מוחלט, כפול X בגובה K, K מ-1 ל-N. זה מה שקיבלנו. ותשימו לב שוב, אני רוצה לשים דגש על כך, ה-SNK ערך מוחלטים הם כמויות קומבינטוריות, יש להם פירוש קומבינטורי. ערך מוחלט SNK זה מספר התמורות ב-SN בעלות בדיוק K מעגלים. ומתברר שה-rising factorial הזה ניתן להצגה כפולינום מסדר N כאשר המקדמים הם בדיוק ה-SNK ערך מוחלט שזה מספרי סטרלינג הלא מסוימנים מהסוג הראשון. עד כאן. בסדר? בואו נמשיך. מה הדבר הבא? אני חושב שאני אשאיר את בשביל מי? בואו נראה. ביי. אוקיי, בסדר. אז נגיע למה שמופיע בלב. בואו נעבור ל... לא. חשוב לי. אוקיי, אני חושב שאני אמחק את זה. אני משאיר את הנוסחה שקיבלנו כאן למטה. For rising factorial, okay. Ahagdara shall rising factorial, unsigned Stirling numbers of the first kind, is that, which is a fairly at least far to Moroc, the SN, Balog, K to Moroc. Babsha Bonam Shir Khan, in Ma Babator, Mason of rising factorials, as Mansana Shinishal Manfea, falling factorials. Falling.
following factorials, הסימון כאן זה x n ככה. וכאן הסוגריים זה ב-n, כאן הסוגריים זה ב-x, וזה x כפול x מינוס 1 עד x מינוס n פלוס 1. שוב, זה עבור x מספר ממשי ו-n מספר טבעי. אוקיי, עכשיו בואו נעשה משהו משעשע כאן, אז זה 4. ההגדרה של falling זה 4, ההגדרה של rising זה 1 כאן. עבור rising 1 כאן הגענו לנוסחה שמייצגת את ה-rising במנחים כפולינום עם מקדמים שהם unsigned Stirling numbers of the first kind. אז בואו נקח את זה, תשימו לב שוב שזה מכל x ב-r. אז בואו נחליף, נציב מינוס x עבור x. בואו נראה מה קורה. זה נכון לכל x, אז בואו נציב מינוס x. מינוס x n שווה למינוס x כפול מינוס x מינוס 1 עד מינוס x מינוס n פלוס 1, שזה מינוס 1 בגובה n. יש n גורמים, בכל גורם יש מינוס 1, אז אני מוציא את זה החוצה, והופך את הסימן, אז זה x, x פלוס 1, x פלוס 2, עד x פלוס n מינוס 1, הרייזינג פקטוריאל, x, x פלוס 1, עד x פלוס n מינוס 1, שזה מינוס 1 בגובה n, כפול הרייזינג פקטוריאל. עכשיו בואו נציב שוב x עבור מינוס x. שוב נציב מינוס x עבור x. אז במקום x מינוס x עבור h מינוס זה פלוס. אז x n שווה מינוס 1 בגובה n מינוס x עליון הרייזינג פקטוריאל של מינוס x, ועכשיו משלוש, שלוש נותן את הרייזינג פקטוריאל כפולינום. אז אני מציב, אני מקבל סכום, אז בואו נעשה את זה. רואים בבעיה כאן או זה קטן מדי? ובפינה יותר מדי. זה בסדר בבית? כן, רואים. אוקיי. אז המינוס 1 בגובה n אני מכניס פנימה. שנייה אחת. אני חושב שיותר טוב, בואו נעבור, יש כמה מאות שם. אוקיי, בואו נעשה את הכל. אוקיי, שוב נציב מינוס x עבור x, ואז מה מקבלים? x, אם לא following factorial, במקום מינוס x, x, שווה למינוס 1 בגובה n, מינוס x rising factorial, וזה שווה משלוש מינוס 1 בגובה n כפול סכום k מ-1 ל-n מינוס x rising לפי שלוש. איזה x rising זה זה? אז אני מציב את זה עבור מינוס x במקום x. אז זה ערך מוחלט snk מינוס x בגובה k, ואז זה נותן לי, אני מכניס פנימה את המינוס 1 בגובה n, וכאן יש לי מינוס 1 בגובה k, כפול x בגובה k, אז סך הכל אני מקבל מינוס 1 בגובה n מינוס k, ערך מוחלט של snk, x בגובה k. קודם כל זה לא משנה.
כן, זה N פלוס K, אבל אני מעטיף N מינוס K, לא משנה, כיוון שההפרש בין N פלוס K ל-N מינוס K זה שני K שזה זוגי, אז מינוס אחד זה זוגי, אבל אתה צודק, אבל זה מקובל לקרוא את זה ככה, אבל הייתי צריך להזכיר את זה, כן, זה N פלוס K, אבל מינוס אחד ב-N פלוס K, מינוס אחד ב-N מינוס K זה אותו דבר. בעצם בפוינט פקטוריאל זה סוג דיין זה מסביב ל-X, בוודאי. עוד פעם? בפוינט פקטוריאל זה סוג דיין זה מסביב ל-X. כאן. לא, זה רייזינג. בפוינט פקטוריאל זה סוג דיין זה מסביב ל-X. אוקיי, כי זה רייזינג כאן. כן, אבל בפוינט זה מסביב ל-X. איפה? כאן. אוקיי. אוקיי. כן. כיוון שאני הצלחתי, שוב, הצלחתי מינוס x עבור x, אז כאן היה מינוס x, אז זה מינוס מינוס זה פלוס. וכאן היה פלוס, אז זה הופך למינוס. ואז אני מפעיל את שלוש, אבל עם מינוס x במקום פלוס x, והמינוס והמינוס כאן נותן לי מינוס אחד בגובה n פלוס k או n מינוס k כפול z. ועכשיו, נגדיר snk להיות מינוס אחד בגובה n מינוס k כפול ערך מוחלט snk. אז מתקיים במנתים של הסימון החדש הזה, אני מקבל x following factorial שווה לסכום k מ-1 ל-n של snk x בגובה k, וזה 6. כיוון שזה היה 5, אז רציתי להגיד, אז מתקיים מ-5 את זה. אז ה-SNK, SNK, ה-SNK נקראים Sterling numbers of the first kind. אבל הם מסומנים. זה מינוס אחד בגובה n כפול k כפול ערך מוחלט snk. אז תשימו לב, אין משמעות קומבינטורית ישירה לסטרלינג נאמר של הפרסט קיין. ברור, כיוון שהקומבינטוריקה מתעסקת במניין דברים. והסטרלינג נאמר של המספרי סטרלינג מהסוג הראשון הם לא כולם חיוביים, חלקם שליליים, כן? אם אני לוקח ערך מוחלט, אני מקבל את המספרי סטרלינג הלא מסומנים מהסוג הראשון, והם ממש מבטאים איזה משהו קומבינטורי, אוקיי? אז קיבלנו שה... סליחה, זה טעות כאן. Lower. Okay. Lower. Fall. Look, I have a touch small because I'm on top. Okay. Okay. לא, זה היה מקודם, סליחה. כן, זה מה שהיה לנו קודם. זה שלוש, בוא נשאיר את זה, שזה עם הלמעלה, זה x rising. כן, אז בואו נשווה. עם ערך מוחלט. אז עם rising, יש לי ערך מוחלט, עם falling, זה שלוש, ושש כאן, בוא נשאיר את זה בסדר. לא. שש, falling זה בלי ערך, rising זה עם ערך. בהמשך אני אשתמש אך ורק בשש. רציתי להגיע לשש, falling, אבל השתמשתי ב-rising בשביל לעשות את זה. ב-rising, המקדמים כאן הם, יש להם פירוש קומבינטורי, ישיר. ב-falling, הפירוש הקומבינטורי הוא בעקיפין. בגלל ערך מוחלט, אפשר לקבל משהו קומבינטורי. שאלות מהבית או מהכיתה? אוקיי. אז
אז אנחנו לא נספיק את זה פה היום, אולי נעשה עוד הרצאה, אבל אני חושב שכדאי ללכת לא מהר מדי במיוחד בזום, שאתם תפסו יותר, אפילו אם אנחנו נכנסה פחות. אז זה זה. אז אני בלוח השני, אולי יש עוד דבר, אוקיי, אז בואו, אוקיי, בואו נמחק כאן, ונמשיך עם עוד סוג של סטרלינג נאמברס, מספרי סטרלינג מהסוג השני, שגם להם יש פירוש קומבינטורי. סטרלינג נאמברס, גם אנחנו התחלנו קצת באיחור, ובזבזתי שניים, שלוש דקות, סטרלינג נאמברס, of the second kind. When you Google the Stirling numbers of the first kind, of the second kind, him, Dream Combinatorium, Chiyuviyin. As, Anata Vissam Nimo Tam Khan, SNK of all S Gedala. Oh, S Gedala Khan. Kodem S Aitakana? Yeah, Kodem S Aitakana. That's what he does it for them. האסים שלי כאן הם אס קטן, פחות או יותר באותו... אני גם פשוט לשים תגיד כאלה על אס קטן. כאלה תשים עליהם תגיד כדי להחליט. אני אסתגור במסגדור באקס קטן. אני אביא את זה. אז אס קטן אין קי, זה מספר... חלוקות של N, כלומר מספרים 1, 2, 3 עד N, ל-K הקבוצות לא ריקות. למשל, בואו ניתן דוגמה, S 4, 3 שווה ל-5, כיוון שאפשר לחלק את n שווה ל-4 ל-3 תקפוצות לא ריקות ב-5 דרכים שהן... אחת, שתיים, כן. אמרתי, לא אמרתי לתת תקפוצות זרות ולא ריקות. אוקיי, יש אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שלוש, שתיים, ארבע, אחת, ארבע, שתיים, שלוש, שתיים, שלוש, אחת, ארבע, ושלוש, ארבע, אחת, יש כאן חמש דרכים לחלק את הקבוצה 1, 2, 3, 4 לשלוש תת קבוצות זרות ולא ריקות. אז S, 4, 3 זה 5. אוקיי? זאת ההגדרה של מספרי סטרלינג מהסוג השני. האם יש קשר קומבינטורי? ברור או רגל אחד בין מספרי סטרלינג מהסוג השני לבין מספרי סטרלינג מהסוג הראשון? לא, לא נראה לי. מספרי סטרלינג מהסוג הראשון הלא מסומנים סופרים לי את מספר התומרות ב-SN בעלות כמעגלים. ב-SN כגדול מספר לי את מספר הדרכים לחלק את אחת שתיים עד אין, לוקי תת קבוצות לא ריקות וצרות ולא ריקות, אז אין קשר. אז אוקיי. מה בנוגע לשתיים ארבע ואז אחד שלוש? סליחה, זה שתיים. אז שתיים ארבע לא מופיע? אז טעיתי כאן. זה שתיים שש. כן. אז אחת שתיים, אחת שלוש, אחת ארבע, שתיים שלוש, כן. שתיים, ארבע, אחד ושלוש,
שלוש וארבע. אוקיי, שלוש וארבע. אחד, שתיים, תודה. אז זה שש. אוקיי, רק רוצים לדבר שם. אוקיי, אז בסדר, כולם מבינים את ההגדרה של מספרי סקיילים מהסוג השני? אז יש לנו משפט עכשיו. אז איפה אני רוצה לכתוב את זה? אוקיי, בואו נרשום את זה כאן. אוקיי. אז זה ההגדרה. אני מבחק את זה כבר. בסוף, אחרי המשפט וההוכחה של המשפט, אנחנו נראה את הנוסחות שקיבלנו. נשווה אותן קצת. אוקיי. אז משפט. X בגובה N שווה לסכום K מ-1 ל-N, S גדול NK, X falling factorial. למי יש לי יושב כאן בכיתה, וזה שבע. כל השוות את שש לשבע, אני אעביר את המצלמה, כן? במשפט החדש, החזקות X בגובה N כאן מתקבלות כפולינומים, הם מקדמים, אבל זה לא בדיוק פולינום, זה פולינום, אבל לא בצורה רגילה. כאן ה-falling factorial מופיע, שזה X כפול X מינוס 1 וכולי. אוקיי, גורמים. ובצד שמאל יש X בגובה N. אבל, וואי, אני ארשום כאן בצד, למי שבבית, אנחנו גילינו בשש, יש לנו, ואנחנו נחזור לזה תכף אחרי שנוכיח את המשפט, אבל בשש אנחנו קיבלנו שה-falling factorial ב-N מתקבל כסכום K מ-1 ל-N של הסטרלינג מהסוג הראשון כפול חזקות חזקות. אז זה בדיוק הפוך. כאן החזקות בצד ימין והפולינג פקטוריה בצד שמאל, משפט החדש, החזקות בצד שמאל כאן והפולינג פקטוריה בתוך הסכום. אז בואו נוכיח את המשפט הזה, כי זה לא הוכחה יפה. זה יהיה הדבר הכי טכני, כלומר הכי קשה, הדבר הכי קשה מבחינת להבין את ההוכחה או משהו שנעשה היום. הוכחה, אוקיי, האם נוכל לגמור את ההוכחה? אולי נתחיל כאן ואז נעבור. אוקיי, הוכחה נתבונן בפונקציות f, סליחה, אני רוצה להגיד משהו לפני, איזה משפט קצר, הוכחה נקבע x ב-n. נקבע מספר טבעי, נקרא לזה x. נתבונן בפונקציות f מ-n ל-x. בסוגריים, מי שמעדיף, f מהתחום של הפונקציה, תחום ההגדרה, ואחד, שתיים עד n, והערכים שהפונקציה מקבלת חייבים להיות בין אחד ל-x. x גם הוא מספר טבעי. אוקיי, אז נתבונן בפונקציות מ-1, 2, n עד 1, 2, x. קבעתי את x. כמה יש? כמה פונקציות כאלו יש? עניין ישיר נותן תשובה בקלות.
בניין יש מה התשובה? כמה פונקציות יש? מ-1 שווה ל-N ו-1 שווה ל-X. המספר 1 חייב ללכת ל-1, 2 או X. כמה אפשרויות יש? X. המספר 2 הולך ל-1 מהמספרים, 1 עד X. כנ"ל המספר 3 עד המספר N. אז יש מה? X בגובה N. ישנן X בגובה N פונקציות שונות מ-1, 2 עד N ל-1, 2 עד X. זאת, זה מניין ישיר. אז כעת אנחנו נספור אותם במניין בדרך לא ישירה. נקבל תשובה אחרת, והתשובה האחרת שנקבל, אנחנו נראה שזה זה. אז אם נשווה, נקבל x בגובה n שווה לזה. אבל ההוכחה שאתה עושה כרגע זה רק ל-x טבעי. יופי, בסוף ההוכחה, איפה נכון? שי. בסוף ההוכחה, התכוונתי לשאול שאלה, אבל שי כבר שאל בהתחלה, כאמור, אני אעשה איזה מניין לא ישיר, ואקבל כתשובה כמה פונקציות, המספר הזה, וכבר ידע, אנחנו כבר יודעים שהמספר, התשובה לכמה פונקציות הזה, אז הם שווים. אבל כמו ששי אומר, זה עובד עם x ב-n. למה זה מספיק? שעשיתי את זה רק עבור x ב-n. אבל בכל זאת זה תופס לכל x ממשי. איזה סוג פונקציה זה? פולינום. X falling factor זה פולינום. איזה סוג פונקציה? פולינום. אם יש לי שני פולינומים, פולינום נקבע על ידי, בסדר n נקבע על ידי n ערכים. אוקיי? אבל כאן יש לי כל הטבעיים. אז אם אני עם שני פולינומים ידועים על כל הטבעיים ומתלבדים על הטבעיים, אז הם מתלבדים על הכל. בסדר? אוקיי, אז בואו נעבור למניין לא ישיר של מספר הפונקציות מכאן לכאן. אז מה אני עושה? עבור k שווה ל-1, 2, עד n. נסמן ב-CK את מספר הפונקציות המקיימות image של הפונקציה, ערך מוחלט, כלומר מספר ערכים ב-image שווה ל-K. עבור K מ-1 ל-N, אני מסמן ב-CK את מספר הפונקציות כאן שיש להם בדיוק K ערכים ב-image. תשימו לב, למה אני מגביל את K להיות לא יותר מ-N? כיוון שברור שלא יכול להיות יותר מ-N ערכים, כיוון שיש רק N דברים בתחום. אבל מצד שני, אם X קטן מ-N, אז CK שווה ל-0 עבור X קטן מ-K קטן מ-N. אם X, אם N גדול מה-X כאן, אז CK זה 0 עבור K גדול מ-X, כיוון שגם יש הקבלה שתי הקבלות. התשובה, מספר האיברים באימג' לא יכול להיות יותר מ-N, וגם לא יכול להיות יותר מ-X. אז אם N גדול מ-X, אז אני יודע ש-CK זה 0. אוקיי, אז בואו, אז לכן, X בגובה N, שזה כל הפונקציות מ-1, 2 עד n ל-1, 2 עד x. מצד אחד, המניין הישיר לזה היה x בגובה n, אבל מצד שני, זה סכום ck, k מ-1 ל-n. מדוע?
כיוון שפירקתי את האוסף של כל הפונקציות מ-1 עד n ו-1 עד k, ואלה עם בדיוק k איברים בתמונה, ואז סיכמתי על כל האפשרויות עבור k, קרי מ-1 ל-n. אז אם אני מסכם את ה-ck, מספר הפונקציות מכאן לכאן, שבתמונה יש בדיוק k איברים, זה ck, ואני מסכם k מ-1 ל-n, אז זו דרך אחרת להגיע למספר הפונקציות מכאן לכאן. אז x בגובה n שווה לזה. אז בשביל לסיים את ההוכחה, נותר להראות ש-ck, מספר הפונקציות מכאן לכאן, שיש להן בדיוק k איברים בתמונה, ck, שזה snkxk. וזה אני אעשה כאן. שאלות? ואז כשנסיים את זה, תראה איפה אנחנו עומדים. אוקיי, אז טענה, זה יסיים לי את ההוכחה. CK שווה ל-SNK, זה S גדול, כפול following factorial xk. ואז זה יסיים לי את ההוכחה של המשפט נוסחה 7, מספר 7. אוקיי, בואו נעשה את זה מן הספירה כאן. עבור F שמקיימת image של F, ערך מוחלט, כלומר מספר איברים באימג' שווה ל-K, לסמן image, כלומר אני לוקח איזה F כלשהי מכאן שמעבירה אחד עד N ואחד עד K עד X, ושיש לה בדיוק K איברים בתמונה, אני מסמן את האיברים בתמונה X1, X2 עד XK. אז x1, x2 עד xk, הם מספרים בין 1 ל-x. k הוא בין 1 ל-n. או אם x קטן מ-n, אז x יכול להיות 1 ל-x. אוקיי, אז זה זה. אז תשימו לב. אז f, התמונה ההפוכה של x1, התמונה ההפוכה של x2 עד התמונה ההפוכה של xk, איפה הם חיים, איפה הן חיות, התמונות ההפוכות כאן, ואחד ל-n, והאיחוד של כולם זה כל אחד ל-n, והן זרות, כמובן, כיוון שה-xים כאן שונים, והן לא ריקות. אז למה את כל n? מה? למה אין כל n? מה זה כל n? כי הפונקציה שלך חייבת לשמור. אני לוקח פונקציה שיש בה בדיוק k איברים בתמונה. כלומר, הפונקציות שלנו הן לא רק בחד-חד-חד-חד-חד-חד, כן? אז אני מסתכל בפונקציה f שבתמונה שלה יש בדיוק k אלמנטים. יש לי כפילויות בעצם באמת. מה? יש לי כפילויות, אתה מתעלם. לא, מה זה כאילו? אין כאילו... ש-F מינוס 1 x1 יכול להיות שזה בעצם גם F מינוס 1 x2. כן, מה פתאום? F מינוס 1 של x1... לא, אני לוקח איזה פונקציה פרטנית F שמקיימת את זה. עכשיו אני... איפה את? K ערכים כאן, אני קורא להם x1, x2 עד xk. K הערכים שהפונקציה הפרטנית הספציפית F הזאת מקבלת. ערכים. אז f מינוס 1 של x1 זה כל המספרים בין 1 ל-n ש-f מעברה אותם ל-x1. אז זה קבוצות הייחוד שלהם. מה? בעצם זה קבוצות. כן, פונקציה של f מינוס 1 כאן זה התמונה ההפוכה, זה לא ה-inverse function. זה התמונה ההפוכה של x1, כלומר אוסף של כל המספרים בין 1 ל-n ש-f העבירה אותם ל-x1, וזה האוסף
שמספרים בין אחד להם שאף העבירה אותם ל-X2. אז הם זרים, הם לא ריקים, כיוון שכל X,J כאן הוא בתמונה. אז זה מהווה חלוקה של 1, 2, עד N ל-K חד קבוצות לא ריקות וזרות. אוקיי, נסמן אותן B1, B2, עד BK. ועכשיו, סוף ההוכחה כאן, אז איפה אני יכול? כעת, אני רוצה להזכיר שלושה דברים. אחד, יש S, N, K, דרכים, לבחור את B1, B2, IBN, BK. תשימו לב, אני רוצה לספור כמה F'ים יש שבקיימות image של F, יש K אלמנטים ב-image. אז, אוקיי, אני לוקח F כזה, רושם את האיברים באימג' x1 על xk, בונה את הקבוצות ההפוכות, קורא להן b1 b2 על bk, אז זה מהווה לי החלוקה של הקבוצה האחרת עליהן בתוך k, ל-k קבוצות לא ריקות וזרות. ועכשיו אני אומר, זה אס גדול, כן? מה? זה אס גדול. כן. יש snk דרכים לבחור את b1 עד bk. כיוון ש-snk גדול זה מספר החלוקות של n ל-k תת קבוצות לא ריקות וזרות. אז אבל כל f שמקיימת את זה בדרך הזאת נותנת לי חלוקה. אז אוקיי, אם אני רוצה לספור כמה f'ים יש, אוקיי, אז יש מספר החלוקות. אני יכול, לכל חלוקה יש snk חלוקות שלהן לתוך k קבוצות לא ריקות וזרות, אז יש snk דרכים לפור את b1 על bk, כן? אוקיי, והדבר השני, איפה אני ארשום את זה? אני כבר אמחק את ההתחלה. אוקיי, הדבר השני, יש לי שלושה דברים לרשום כאן. הדבר השני, יש x בחר k דרכים לבחור את x1, x2 עד xk. כן, כיוון שלקחתי פונקציה שיש k איברים בתמונה וסימנתי את הערכים x1 עד xk, אבל מאיפה הם באים? הם באים מ-1, 2, 3 עד x, זה מחקת הפונקציה. אז אני צריך לבחור x1, x2 עד xk, הם באים מ-1, 2, 3 עד x, אז יש x בחר k דרכים להצביע לבחור k איברים מה-X איברים סך הכל. והדבר השלישי והאחרון כאן שאני רוצה לסמן זה שיש K עצרת דרכים להתאים בין F מינוס 1 של X1 וזה B1 F מינוס 1 של X2 שזה B2 וכולי וכולי, F מינוס 1 של XK שזה BK, לבין F מינוס 1
של x אחד וכולי וכולי, אני אסביר f מינוס אחד של xk לבין b אחד b שתיים עד bk. אני אסביר עכשיו אם זה, אז אני אקבל משפט, תכף. אני רוצה לספור כמה פונקציות f יש עם k איברים באימג'. קנינו את זה ck. אני רוצה לראות שזה snk xk כאן. אוקיי. כל פונקציה כזאת נותנת לי את הערכים באימג'. אם אני בונה f מינוס 1 x1 על f מינוס 1 xk, זה נותן לי חלוקה. אוקיי? אבל החלוקה זה איזה b1, b2, bk, קבוצות שלהם. אוקיי? ועכשיו אני אומר שיש snk בחירות בשביל ה-b1, b2, bk. יש x בחר k לבחור איזה k איברים אני יוצא מתוך 1, 2, 3 עד x, ויש k עשרת דרכים לעשות התאמה בין ה-f-1 של x1, f-1 של x2, f-1 של xk ל-b1, bk. כן, b1, bk זה איזה חלוקה כלשהי של 1 עד n. אז אני יכול לשים הוא הולך לזה, הוא הולך לזה, הוא הולך לזה. אני יכול לעשות כל הפרמטציה, ויש כן דרכים, כן עשרת דרכים לעשות את זה. לכן, CK, שזה סך הכל מספר פונקציות F, כאשר התמונה מכילה ב-UK איברים, שווה ל-SNK, מכאן, מאחד, X בחר K, מכאן, ו-K את סרט מכאן, שזה SNK, X את סרט, X מינוס K את סרט, K את סרט, כפול K את סרט, ה-K את סרט יורד, ו-X את סרט, אוקיי, X מינוס K את סרט, משאיר לי, X כפול X מינוס 1, רק, או סליחה, תמשיך. שווה ל-SNK ו-X עצרת חלקי X מינוס K עצרת משאיר לי רק X, X מינוס 1 עד X מינוס K פלוס 1 X, X מינוס 1 עד X מינוס K פלוס 1 אבל זאת בדיוק, זה בדיוק ההגדרה של הפולינג פקטוריאל אז זה SNK כפול X עם ה-K תחתון שם אז לכן CK שווה לזה, ואני מקבל את המשפט. אז אנחנו כבר גלשנו, אז ולא הגענו לחלק השני, אז בואו נעבור קודם כל ללוח השני. אני מסיים תוך 3 דקות, 4 דקות, ואולי אם יש התעניינות, אנחנו יכולים לעשות את ההמשך של ההרצאה, כיוון שלצערי, יהיה מספיק זמן, כן? אז מה קיבלנו עד כה? בואו נראה מה הספקנו לעשות. הגדרנו rising factorial שאתם לא רואים. וזה היה איזה כלי בשביל להגיע ל-falling factorial. הנה ה-falling factorial. וקיבלנו נוסחה שה-falling factorial זה פולינום כשהמקדמים הם SNK. שהם המספרי סטרלין מהסוג הראשון המסוימים, הרגילים, מסוימים, מסומנים, אז אם אני שם ערך מוחלט ומוריד את הסימן, אז זה נותן לי משהו פירוש קומבינטורי, זה מספר התמורות של ב-SN בעלות בדיוק כמעגלים. זה היה ה-falling factorial. וקיבלתי X בגובה N, זה SNK, NS גדול, מספרי סטרלין מהסוג השני, כפול ה-falling factorial. אז בואו נגמור את זה עם דבר אחד, שזה אם הגענו לכאן אני לא יכול לא לעשות את הדבר הבא, אז עוד 3 דקות.
אני אגיד את זה במילים, אבל תראו מה יפה, מה קיבלנו, שזה מאוד יפה. אולי אם נמשיך בפעם הבאה, אז אני אעשה את זה ביותר פרטים. בואו נבנה מטריצה S גדול עם רכיבים S and K. וזה עבור N ו-K בין אחד לאין סוף. ואני מגדיר S and K להיות 0 עם K גדול מ-N. אוקיי? ובואו נגדיר מטריצה אינסופית S קטן, שהרכיבים שלה הם S קטן NK, NK, שוב, אחד קטן שווה ל-N ו-K קטן מאינסוף, ושוב, אם N גדול מ-K, אני מגדיר את זה להיות 0. אז יש לי שתי מטריצות אינסופיות. המטריצה S גדול עם ערכים S and K, מספרי סקלר מהסוג השני, שהם סופרים למספר החלוקות של N לתוך K תת-קבוצות, אוקיי? ו-S קטן עם מקדמים ערכים S and K, לא מקדמים, S ערכים רכיבים S and K, שאם אני שם ערך מוחלט, אז יש פירוש קומבינטורי במנחים של תמורות, כן? במעגלים. אבל כאן זה הם עם סימן, מסומנים. אז מה? מעניין. זה מזכיר לכם משהו? שש ושבע ביחד? כן. כן. ואני טוען ש-S כפול S שווה ל-identity. וגם הפוך. S כפול S זה identity. אם אני עושה כפול מטריצי של ה-S גדול, מה זה אומר? למשל, S גדול in K כפול S קטן KJ סכום K מאחד לאין סוף זה שווה לדלטה NJ כאשר דלטה NJ זה אחד אם N שווה ל-J ואפס אחרת אם אני לוקח את ה... מספרי סטרלים מהסוג השני, מספרי סטרלים מהסוג הראשון, יש פירוש קומבינטורי גם לזה, גם לזה, לזה לפחות עם ערך מוחלט, אבל כאן אני שם עם פלוס מינוס, אז אני מקבל את זה, זה ממש מדהים. איך אני מקבל את זה? אם אנחנו נעשה עוד הרצאה, אז אני אסביר, אבל זה כאילו, זה בסיס של איזה מרחב וקטורי אינסופי, פולינומי, ו... שש ושבע מבטא רק את המעבר מבסיס אחד לבסיס השני. אז אני אסביר את זה בפעם הבאה אם אנחנו נעשה, אם יש התעניינות לעשות בהרצאה השנייה, שנתחיל עם ההסבר יותר מפורט על זה, ואז נדבר, נעבור על כיסה להסתברות, ולעשות איזה קשר, ונגיע לנוסחת יובינסקי, שהיא נוסחה ממש יפהפייה, וניישם את זה עם יישום יפה גם. אז אני רוצה לתת הרצאה שנייה, אם יש ביקוש, אני אשמח לעשות את זה בשבוע הבא. וזה מוקלט, אז מי שפספס את זה אפילו יכול לשמור את זה לפני ההרצאה הבאה. אז מצטער שגלשתי קצת. בסדר, זה סוף ההרצאה, שאלות, כן? מה החלק האחרון? כן, אז עשיתי את זה מהר מדי. אז בסדר. צריכים לעשות, בהרצאה השנייה אני אתחיל עם זה, אבל זה נסיפה. פשוט לעשות את האלגברה שהארתמטיקה באלגברה שאתם רגילים לעשות, אבל אני במקום סכום מ-J מ-1 ל-N, לעשות J מ-1 ל-N סוף. כלומר, כשאני עושה כפל מטריצי, פשוט, כן, במקום K מ-1 ל-איזה N או משהו, אני עושה על-N סוף. ואני גם, בפועל זה סופי, כיוון שאני ברגע ש-K עובר את N, אני מגדיר את זה להיות 0. למה לא כן להגדיר את זה על מרחבים סופרמטיים? כן ולא, אני אסביר את זה יותר בפעם הבאה. אז אני רוצה לתת הרצאה, אני אבדוק אם אתה אפשר, ונעשה המשך ואני גם אעלה את זה לבדוק.
כבר מסוים, אני לא יודע בדיוק מה הפרוצדורה ומה הנושאים, אבל בשביל שמי שיספס את זה, הוא רוצה לחזור על זה קצת לפי ההרצאה השנייה יבוא. אוקיי, אז להיות בינתיים. יש לך פרוצדורים, כן? מה? יש לך פרוצדורים, כן?